האבנים והגומי, זה הדברים שהוא משחק איתם מילדות בשדות. אז זה דבר שהוא ידע לעשות, וגוליאת לא ידע להשתמש בכלים האלה. אז למעשה הוא היה יותר קל ממנו, יכל לתמרן יותר טוב ממנו, והיה פחות מסורבל. אז זה אחת הסיבות שהוא גם הצליח לגבור על גוליאת. יש לכם שאלות? אבל היא דיבילה את הכל היה כל כך ברור. יש את סוגיה מעניינת. אבל זה פרשנות באמת יפה, לא שמעתי אותה. המישור, כי הם היו מגיעים מהים. היהודים גרו על ההר, והפלישתים גרו במישור. אז גם על זה קראתי כמה, נו. והיום, לא, סתם, כאילו, אני אגיד על המחשבה, איך היום הכל התהפך. זאת אומרת, היום הפלישתים נמצאים הרי ביהודה ושומרון, שזה ההר. כן. היהודים במישור. היהודים נמצאים בגוש דן. רוב היהודים יושבים בגוש דן, שזה המישור. כאילו, איזה טמבלים אנחנו שהחלפנו. יובלי, did you like the story? זה לא כל כך, אתה רוצה שאני, אני קטע טופוגרפיה, אני לא ממש חזקה בו, אבל הם כותבים פה, הם התמקדו, הפלישתים התמקדו בין סוחו לאזקה, שזה שני תלים פה. תל סחו זה תל למעלה, מה שאנחנו רואים פה למעלה.